בהמשך של כלל הדברים שהיהודים המשיחיים באים ורוצים להביא כל הזמן הוכחות, טענתם הוכחות, שהתורה שבכתב לא צריכה עזרה, ככה זה לדעתם, והתורה שבעל פה היא סתם מיותרת, זה סתם סילופים, זה סתם רצון של הרבנים לשלוט וכו' וכו', והם באים לענות על כל טענה כלשהי. הם חושבים שהם עונים. שבסמינרים או רבנים באים ומדברים עליהם, אז הם באים ואומרים, הלו, אתם לא כל כך מבינים, יש טענות אחרות, אנחנו יכולים לפרוח לכם את הטענות. ובאמת, אחת הטענות שיהודים המשיחיים גאים בזה שהם הצליחו לפרוח, זה את הטענה מזה שכמה פעמים בתורה, הפסוק, כשהוא מזכיר את המילה תורה, הוא מדבר עליהם בתור, לשון רבים, תורותיי. תורותיי, לשון רבים. באים היהודים המשיחיים, ואני אקריא לכם את הלשון שהם אומרים, המילה תורותיי של טענות הרבנים מדברת על התורה שבעל פה, שכן נאמרה בלשון רבים, ככה הרבנים אומרים. אין בה שום ראייה, אלא שוב הרבנים הוציאו דבר מהקשרו. מי שיקרא את ספר ויקרא יראה שיש שם הרבה תורות, תורת הנזיר, הזב, המצורע, יולדת, הצרת, זבח השלמים, חטאת, אשם, עולה, מנחה, ועליהם דיברה התורה. זאת אומרת, לשון רבים של תורותיי לא הולך על תורה שבעל פה, אלא על כל הלשונות האחרים שכתובים בתורה, עשו סרטון מושקע, באו, הביאו את המקורות, אבל מה נעשה? השקר אין לו רגליים, וסוף האמת להתגלות, וגם עכשיו הגיעה האמת שלהם להתגלות על הסילוף הנורא שלהם, ועל המחשבה הרדודה והשטחית שלהם כהרגלם לא בקודש. כמה פעמים התורה מזכירה את המילה תורותיי? פעם ראשונה בבראשית פרק כ"ו פסוק ה' לגבי אברהם אבינו, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. בפעם השנייה, כשמוכיח משה רבנו את עם ישראל בשם השם, אומר להם בספר שמות פרק ט"ז פסוק כ"ח, עד אנה מענתם לשמור מצוותיי ותורותיי. בפעם השלישית בפרשת שמות בספר שמות בפרשת יתרו פרק י"ח פסוק י"ח, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. זה מה שמשה רבנו בא ואומר ליתרו, אני, העבודה שלי זה לבוא ולהודיע את חוקי האלוהים ואת תורותיו. ובפעם הרביעית, בהמשך שמגיע משה רבנו ואומר ליתרו, שהוא מלמד את החוקים ואת התורות, יתרו בתגובה אומר למשה, תלמד את חוקי האלוהים ואת התורות, את החוקים ואת התורות. שוב פעם לשון רבים. בוא נשים לב, האם ייתכן שאנחנו פה מדברים על זב, צרת, יולדת, חטאת, אשם ושאר הקורבנות? אם מי שיקרא פרשת יתרו פשוט יפתח, אפילו בלי רש"י, את הפסוקים, יראה ששם יתרו בעצם מגיע למשה רבנו ושואל אותו, למה אתה עומד מהבוקר עד הערב? למה אתה כל כך טורח? נבול תיבול, גם אתה גם העם הזה אשר איתך. אומר משה רבנו, מה אני אעשה? וכי, כשיש מריבה בין אנשים, כשיש דין ודברים בין אנשים, אז אני צריך לשפוט את העם, וצריך ללמד את העם משפט צדק. אין לי ברירה, אני עושה את זה כביכול מחוסר ברירה. אומר לו יתרו, מה הבעיה? תעמיד לך אנשים שיעזרו לך וכו' וכו'. האם, בכל מה שמשה רבנו אומר, וכשהוא מוזכר בפסוקים, את הבעיות ואת הטענות שמשה רבנו אומר, שיש לבין איש ובין רעהו, האם שייך שמה להסביר שזה הולך על זב, על צרת, על אשם, על חטאת? אולי בשתי הפעמים הראשונים לגבי אברהם אבינו, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור בשמותי מצוותי חוקותי ותורותי, ששם אפשר להגיד אולי הכוונה תורותי, קורבנות ועניינים כאלה. גם בפעם השנייה אולי, במה שמשה רבנו בא ומתרהם על עם ישראל בשם השם, שהם לא שומרים מצוותי חוקותי ותורותי, שוב פעם, אולי הכוונה, כמו שהם רוצים לומר, תורותיי לשון רבים על שאר דיני התורה, שעליהם מוזכר תורה, תורת האשם, הזב, הצורת, היולדת וכו' וכו'. אבל, ופה מגיע אבל הגדול, מה תאמרו לגבי הדין ודברים שאומר משה רבנו ליתרו, ויתרו אחר כך עונה לו באותו מטבע, תלמדו את דיני התורה, ולא התורה אחד, תורותיו לשון רבים בין איש ובין רעהו. איזה תורה בין איש ובין רעהו? איזה תורה? במיוחד שהתורה לא כותבת ומבארת, כמו שאמרנו, את כל הדינים של מחלוקות בין איש ובין רעהו. הרי לנו שכן, או שוכחה ניצחת, כשאומרים את דיני התורה בלשון תורותיי,
ואין עוד תורה, מוכרח להגיע לתורה שבעל פה. ואי אפשר לבוא ולומר שזה קשור לקורבנות, לזב, למצורה, לאשם, לחטאת. כמו השטות שאותם יהודים משיחיים טעו ויתעו. הרי לנו שוב ושוב, הוכחה, כמה היהודים המשיחיים מוכנים לסלף, לשקר, או לפחות לחגוג עם הבורות שלהם, ולהשפיל את מסורת תורת ישראל, להשפיל את המסורת של התורה שבעל פה, וללכת רחוק עד הקצה, בשביל להוכיח, עם שקרים, עם בורות, כאילו הם צודקים.